בית הספר לעבודה סוציאלית על שם בוב שפל החליט להנציח את זכרו של פרופסור יוסי קטן באמצעות הענקת מלגות לסטודנטים לעבודה סוציאלית המבצעים עבודת מחקר בתחומי עיסוקיו של פרופסור יוסי קטן. פרופסור יוסי קטן ניהל את בית הספר כמו שסיפרו כאן, הוא חקר ותרם ליצירתם של גופי ידע רבים, והוא גם הכשיר דורות של סטודנטים לעבודה סוציאלית. לכולנו הוא שימש מודל. יושרו המקצועי וערכיו היוו השראה לנו כל תלמידיו. אני מבקשת להזמין את שתי תלמידות המוסמך המקבלות מלגה. סליחה, נכון, כן. מזל שהמנחה שלהם, פרופסור עידית וייס, נמצאת כאן ויכולה לתקן אותי. אני מבקשת להזמין את תלמידת המוסמך, הדס צוקרט, לומר דברים. שלום לכולם וצהריים טובים, ותודה רבה. עבודת התזה שלי עוסקת במדיניות הפרטת השירותים החברתיים, או יותר נכון, הפרטה חלקית של שירותים סוציאליים אישיים. מכיוון שזה נושא שיוסי זכרו לברכה היה מומחה בו, אז הוא הנחה אותי בעצם להתרחק. הוא נורא נמוך, אני לא קרא. אוקיי. מכיוון שיוסי זכרו לברכה היה מומחה בנושא של הפרטת השירותים החברתיים, אז הוא הנחה אותי בשלב ראשון של כתיבת עבודת התזה, ולכן אני אנצל את הבמה הזאת ככה להודות על שניתנה לי הזכות הזאת. אני הייתי המונחת האחרונה שלו. היום הנחה אותי פרופסור עידית וייסגל, אז אני אנצל את הבמה גם לומר לה תודה רבה. תודה רבה עידית. הנושא הזה של הפרטת השירותים החברתיים בעצם משפיע לא רק על השירותים עצמם ועל הארגונים עצמם ועל השירות שהם נותנים, אלא גם על העובדות והעובדים הסוציאליים שמועסקים בארגונים האלה. והמטרה של המחקר שלי הוא לבחון מספר הבדלים שקשורים לתעסוקה של עובדות סוציאליות בארגונים האלה. אני חושבת שזה נושא חשוב וראוי למחקר, מכיוון שהעובדות הסוציאליות הן בעצם המשאב האנושי והכלי המרכזי שבאמצעותו בעצם ניתן השירות לאוכלוסיות, ולכן צריך להבין את המשאב הזה ולהשקיע בו. בנוסף לכך, העובדות הסוציאליות שעובדות בשטח ומכירות את השירותים האלה, וחלקן הוותיקות יותר גם מכירות את השירותים לפני הפרטה ואחריה, יש להם בעצם ידע רב וחשוב ושווה להבין אותו ולהשתמש בו. שאלות המחקר שלי בעצם נוגעות להשוואה בין ארבע קבוצות של עובדות. עובדות סוציאליות במגזר הציבורי, עובדות סוציאליות בארגונים ציבוריים שמועסקות על ידי עמותות וחברות פרטיות, עובדות סוציאליות במגזר הוולונטרי, כלומר עמותות וארגוני מגזר שלישי, ועובדות בארגונים פרטיים עסקיים. אני בעצם מעוניינת לשאול מספר שאלות על הבדלים, האם קיימים הבדלים בין הקבוצות הללו בנושא של שכר העובדות, בנושא של התנאים הסוציאליים להם הם זוכות והמודעות שלהם לתנאים האלה, ובנושא סביעות רצונן של העובדות הסוציאליות מעבודתם. בנוסף אני ארצה לבחון את עמדות העובדות הסוציאליות בנוגע להפרטת השירותים החברתיים, גם במובן של לבדוק האם ישנן הבדלים בין הקבוצות כפי שתיארתי קודם, וגם באמת להבין את זה קצת יותר לעומק על ידי ניתוח תוכן, בעצם לראות מדוע הן תומכות בהפרטה או מדוע הן מתנגדות אליה. אני נמצאת עכשיו בשלב של אחרי איסוף הנתונים, בתחילתו של ניתוח נתונים, אז אני יכולה לספר לכם על המדגם שלי. במחקר השתתפו 154 עובדות סוציאליות שעובדות בתחום הילד והנוער, זה התחום שבחרתי להתמקד בו, שהן מחולקות לארבע קבוצות כפי שתיארתי קודם, ועובדות במקומות עבודה שונים, כמו מחלקות לשירותים חברתיים, שירות מבחן, פנימיות, בתי ספר וכן הלאה. במשתנים הדמוגרפיים הקטגוריאליים, כלומר בהרכב המגדרי, גברים מול נשים, במצב המשפחתי, בהשכלה ובלאום, לא נמצאו הבדלים מובהקים בין הקבוצות, כלומר הקבוצות דומות ביניהם. לעומת זאת במשתנים הרציפים, כלומר בגיל העובדות, בוותק שלהם במקום עבודתם ובאחוזי המשרה בהם הם מועסקות, כן נמצאו הבדלים בין הקבוצות, כאשר העובדות במגזר הציבורי הן יותר מבוגרות, יותר ותיקות ועובדות באחוזי משרה יותר רחבים.
בעצם אני רק בתחילת ניתוח הנתונים, ככה שאין לי לצערי הרבה ממצאים לשתף אתכם. יש לי רק ממצאון אחד ראשוני וקטן בנוגע לשכר העובדות. אז נמצא שהעובדות במגזר הציבורי מסתכרות יותר מהעובדות בשאר המגזרים, גם כאשר לוקחים בחשבון את אחוזי המשרה, שכאמור הם מלכתחילה יותר רחבים במגזר הציבורי. אבל כאשר לוקחים בחשבון בניתוח גם את הנושא של הוותק של העובדות, שכאמור העובדות במגזר הציבורי הן ותיקות יותר, אזי כבר לא ניתן לטעון להבדלים מובהקים. מה המשמעות של הממצא הזה? אני עוד אכתוב בהמשך בפרק הדיון. תודה רבה לכם. Thank you.